טוב, תודה על כל הערכה שאתם נתנו לי בזמן האחרון. מחקתי את הטיקטוק שלי כי מסיבה כלשהי, כי לא אכלתי, והלכתי לטיקטוק, חזרתי לעמוד שלי, ופשוט התחלתי לעשות המון סרטונים שהגיעו על המון צפיות. יש לי סרטון אחד שהגיע ל-1289, עכשיו סתם גללתי וראיתי, אבל עכשיו כאילו יש לי טיקטוק, אז אני כאילו גם בזה וגם בזה, שמשעמם לי גם בטיקטוק, אבל שבא לי ביוטיוב אני גם יוטיוב. אז תודה רבה על כל הערכה ועל 5 מנויים שיש לי, כאילו יש לי רק 5 מנויים, אשמח אם תעלו לי את זה לפחות ל10, ותודה רבה על כל הדברים שאתם עושים בשבילי, ועל הצפיות, על הלייקים, על הדברים. אוהבת אתכם, אני רוצה לקבל המון הערכה, אז